בווידאו הזה אני מציירת מיני נופים בצבעי מים, ואני מראה לכם איך לעשות את זה יחד איתי. אז היי חברות, לי קוראים רחל, ובערוץ שלי אנחנו מציירות יחד ובעיקר משתחררות. המטרה הסופית היא לאו דווקא להוציא ציורים יפים, אלא ליהנות מהתהליך והשחרור שזה נותן. אז במיני נופים האלה זה בדיוק מה שנעשה, אנחנו פשוט נהנה מהדרך כי כזה כיף לצייר אותם. אז הנה מה שאני הולכת להשתמש. אני משתמשת בדפים של צבעי מים 300 גרם, שקראתי אותם ככה לתת את התחושה היפה הזו. אני משתמשת בדפים של חברת סטרטמו, ומראה לכם שזה פשוט 300 גרם. זה מה שנותן לדף להיות איכותי יותר. אני צריכה כוס מים, נייר מגבת, מכחולים. אני אראה לכם את הסוגים השונים. אני משתמשת במכחול אחד רחב קצת יותר. אחד עגול קצת יותר עבה, זאת אומרת מספר 8 יותר גדול, ואחד מספר 4. וכמובן פלטה לצבעי מים, אתם לא צריכים פלטה גדולה כמו שלי, מספיק 12. אז בואו נתחיל. מה שאני עושה זה, קודם כל אני מרכיבה לי צבע לשמיים של הציור הראשון. אז אני לוקחת צבע די אפור, אני שמה שחור עם טיפה טיפה כחול. ואני מניחה רגע את המכחול בצד ומתחילה להרטיב את הדף שלי פשוט עם מים. לקחתי את המכחול היותר רחב שלי, כדי שזה ילך לי יותר בקלות להרטיב את הדף. שימו לב מה אני עושה, רק מה כדאי להקפיד. קודם כל, אל תרטיבו לגמרי לגמרי עד סוף הדף. בדרך כלל בציורים של צבעי מים, מה שאני עושה זה אני באמת מדביקה את הדף שלי מסקינג טייפ או וושי טייפ בצדדים שלו, כדי שהמים לא יזלגו הצידה. אבל פה, בגלל שהדף שלנו קרוע כזה, אז אני פשוט רק לא מגיעה עד הסוף, כן? לא רציתי לעשות לו כזה קצוות חדים בסוף של הציור, כי כל הקטע זה הרכות הזאת של הדף הקרוע. אז אני לא שמה פה דבק סלוטייפ או משהו כזה, אני רק מקפידה שאני לא צובעת עד הסוף. וזהו, ואז אני מתחילה עם להכניס צבע לשמיים. אז למה הרטבתי קודם? כי בטכניקה הזאת שנקראת רטוב על רטוב, שקודם מרטיבים, מה שקורה זה שזה נותן לנו את האופציה כאילו לשחק עם המים בציור שלי, לשחק עם הצבע, ואז אני יכולה לתת את האפקט של עננים שאני רוצה. ברגע שהדף שלי לא יבש, אני יכולה כל עוד רטוב, אני יכולה פשוט להכניס עוד צבע כל הזמן, והצבע לא מתייבש בצורה חדה כזאת, אין גבול חד בצבע, הכל הרבה יותר רך, ואז באמת אפשר לתת יותר אפקט בתחושה של שמיים בעננים. אז אני פשוט מתחילה להכניס צבע אפור, ותשימו לב שהאפור שלי די בהיר, הוא דווקא לא כהה, ואני שמה אותו, אני לא פשוט מורחת צבע, אלא אני נותנת את זה בכיוונים שונים, כאילו אני מגיעה מהצדדים בצורה אלכסונית קצת, כאילו לתת את התחושה שיש פה איזושהי קצת רוח אולי, או איזשהו דרמה בשמיים, אוקיי? שזה לא ממש ממש, שזה לא יהיה משעמם בקיצור. עכשיו, עם הזמן אני מתחילה להוסיף, מדללת קצת במים, משחקת עם זה, אם אני לא מרוצה מהתוצאה, אני מוסיפה קצת יותר צבע, אוקיי? זה כאילו, כל עוד זה רטוב, זה מה שכיף שבאמת אפשר לשחק עם זה. ועכשיו שימו לב מה אני עושה. לקחתי את הנייר מגבת שיש לי, ואני פשוט מקפלת אותו ומקבשת אותו כזה, ואיתו אני סופגת קצת צבע, וגם יוצרת את הצורה של העננים. עכשיו, מה מגניב בזה? כי זה יוצר לי ממש צבע לבן יותר חד כזה, ואני ממש יכולה לשחק וליצור תחושה של עננים כאלה, פלאפי כאלו, שאני מתה על זה. אני עושה את זה כמעט בכל הציורים שלי של שמיים. אז גם נכון שצבעתי איפה שאני רוצה בעצם, וישרתי לבן איפה שאני רוצה, אבל עדיין, אם אני המגבת, אני יכולה לתת אפקט מאוד מגניב של צורה של ענן. זהו, עכשיו, אני מסתכלת על זה אחרי שגם הורדתי קצת צבע עם הנייר המגבת, ואני רואה שכן, אני בכל זאת עדיין רוצה להוסיף קצת צבע יותר כהה. אוקיי, טיפה יותר לתת איזשהו עומק בשמיים שלי, אז הדף שלי עדיין רטוב, ולכן אני עדיין יכולה להוסיף צבע. אני לוקחת צבע שהוא כבר קצת יותר מרוכז, ואז גם יהיה לי, זה קצת כמו שכבה הבאה בצבעי מים, זאת אומרת שיהיה לי צבע קצת יותר כהה, ויותר עומק, ואז השמיים שלי ראו יותר מעניינים, בקיצור. עכשיו, רק שימו לב לא להתעסק יותר מדי עם השמיים, כמה שיותר תשאירו את זה פשוט, זה יהיה יותר יפה, כי ברגע שמתחילים לשחק נהיה כתמים כאלה, וזה לא נראה הכי טוב. אז מה הדבר הבא שאני עושה? הרכבתי צבע ירוק, אני אוהבת לא להשתמש בירוק ישר מהפלטה שלי, אז אני לקחתי צבע ירוק כהה יותר שיש לי בפלטה, והרבבתי לתוכו חום כהה. ברגע שאני מערבבת לתוך החום, הוא הורס קצת את החיות הזאת של את הברק הזה של הירוק, שאני יותר אוהבת את זה בציורים יותר חורפיים, תקראו לזה, או כאילו עם השמיים שלי אפורים, לא מתאים צבע ירוק בוהק, נכון?
מתאים צבע ירוק יותר רגוע כזה. אז הכנסתי לו חום. עכשיו מה שאני עושה, אני מרכיבה צבע נוסף, כי אני רוצה שתחילת הדשא שלי, או האחו, איך שתקראו לזה, יהיה יותר כהה, וההמשך שלו יהיה יותר בהיר. עכשיו, לי יש כמה ירוקים בפלטה. אם אין לכם הרבה ירוקים, נגיד אני לקחתי עכשיו ירוק בהיר עם צהוב קרם כזה, ואיתו הרבבתי את הירוק היותר בהיר שלי. אם אין לכם את כל הצבעים האלה, זה מאוד פשוט. אתם צריכים להוסיף סך הכל צהוב לתוך הירוק שלכם. ואם אתם רוצים שזה יהיה יותר בהיר, אתם פשוט צריכים לדלל את זה בקצת מים, והצבע יהיה לכם יותר בהיר. אוקיי, אז בעצם גמרתי את המשטח בצורה די חלקה, כאילו צבעתי את זה, ועכשיו אני רוצה לעשות הרים קצת יותר רחוקים. עכשיו, תמיד הרים שהם יותר רחוקים, מה שנעשה זה, נכניס להם צבע קצת כחול. אם תשימו לב, הרים שבמרחב, תמיד כמה שהם יותר רחוקים מאיתנו, הם קצת יותר תחלת כאלה מהשמיים. אז לקחתי ירוק והרבבתי לתוכו קצת כחול. במקום חום, הפעם אני מערבבת לתוכו צבע כחול, ועם הצבע הזה אני יוצרת הרים רחוקים. לא כל כך משנה פה הצורה, אוקיי? הרעיון הוא פשוט לתת חלק יותר נמוכים וחלק יותר גבוהים, אוקיי? זה ממש לא קריטי בדיוק הצורה של ההרים פה. אוקיי, ואז מה הדבר הבא שאני עושה? אני רוצה לחזור בעצם לאזור שצבעתי כבר קודם, ולתת לו עוד יותר עומק. אז אני סוג של עוברת עם ירוק עוד פעם כהה, אז קצת לקחתי מהצבע של ההרים הרחוקים, רק כדי שיהיה הרמוניה בין הצבעים, ואז אני עוברת עוד פעם עם הירוק הכהה שעשיתי מקודם, שהרבבנו ירוק עם חום, ואני גם אחזור עם הבהירים קצת, אני אתן קצת גוונים יותר, כאילו לתת עוד יותר עניין בעצם בצבע שצבעתי קודם. עכשיו, תמיד זה ככה. בצבעי מים אני כמעט אף פעם לא מציירת ציור שהוא רק בשכבה אחת. כי בדרך כלל ציור בשכבה אחת נראה קצת יותר משעמם אולי, לא תמיד, יש ציורים שזה מתאים להם, אבל בסגנון ציורים כאלה, במיוחד בנוף, אני כן אוהבת לתת יותר עומק עם עוד שכבות. אז נגיד עכשיו אני גם יוסיף קצת יותר צבעים כהים בציור שלי, כאילו לתת יותר עניין, אוקיי? זה גם די בחופשיות לעשות את זה, כאילו אתם לא צריכים לעשות את זה מדויק לאיזשהו משהו בראש שלכם, אוקיי? טוב, עכשיו, מה הדבר הבא שאני רוצה לעשות? אני רוצה להכניס גם קצת יותר בהירים, אז אני שוב פעם יוצרת לי ירוק יותר בהיר. גם שימו לב שאני די משחקת כל הזמן עם הצבעים, אני לא עשיתי שלולית מאוד מאוד גדולה של צבע, בגלל שאני רוצה שיהיה לי פה די משחק עם הגוונים. אני לא רוצה שהכל הירוק שלי יהיה אותו דבר, גם בבהירים וגם בקיים. אני לא רוצה שכל הזמן יהיה את אותו סוג ירוק. אז אני כל כמה זמן פשוט מרכיבה צבע נוסף, גם אם הוא באותם צבעים שהרכבתי קודם, שאני כן רוצה שיהיה הרמוניה בין הצבעים וליצור את אותם צבעים, אבל הוא לא לגמרי אותו דבר ביחסים ביניהם, ולכן הוא נהיה יותר מגוון. אוקיי? זהו. אז מה הדבר הבא שאנחנו נעשה בציור? אז אני ככה, שוב פעם יוצרת צבע ככה ממש כהה, אבל הפעם חום. אני לוקחת, יש לי שני חומים, אחד ממש כהה, אחד קצת יותר בהיר, ואני יוצרת איתם כמו קווים כאלה, שהם בעצם יהיו גזעים של הציור, העצים שלי. עכשיו, אני ממש לא עושה צורה מדי מסודרת וזה, כל הרעיון זה באמת לזרום עם הציור, ובאמת להשתחרר איתו. ואז אני לוקחת ירוק שעשיתי כמו קודם, ירוק עם חום, מתחילה איתו לתת איתו את הצמרת בעצם של העצים, ואז עם ירוק יותר בהיר, שהרבבתי שוב פעם, ירוק עם צהוב, אז עם זה אני בעצם אעשה את החלק העליון של הצמרת, ואז זה נותן לי גיוון מאוד מאוד יפה לעצים שלי. אוקיי? זה מתחיל עם גזעים חומים כאלה, ירוק יותר כהה למטה בצמרת וירוק יותר בהיר למעלה. ואז אותו רעיון אני עושה גם בצד השני, אבל רק כמו שיחים כאלה, אני לא עושה את כל הקטע הזה עם הגזעים ועם כאילו כל הקטע עם הגיוון של הצבעים. פה אני ממש נותנת רק כמה שיחים קטנים כאלה. עכשיו גם בעצים אני קצת הוספתי ירוק קצת יותר כהה למטה. פשוט כשזה קצת יותר התייבש, לתת יותר עניין. עכשיו מתחת לעצים אני עם הצבע הכהה נותנת טיפה טיפה צל. ואיזה יפה זה נראה, אוקיי? תקלטו איזה ציור מושלם. אז בואו נעבור לציור הבא שלנו. טוב, אני עוברת בעצם לדף הבא, לאותו סגנון דף, והפעם אני מרכיבה צבע אחר לשמיים. הצבע של השמיים שלי פה יהיה קצת יותר כחול מאשר האפור שהיה לנו קודם. אז מה שאני עושה זה אני לוקחת כחול, יש כמה כחולים בפלטה שלי. אני לוקחת את הכחול שהוא פחות בוהק. אני דווקא לא אומרת פה שמות של צבעים וכל זה, כי לכל אחד יש צבעים אחרים. הרעיון הוא להגיע לגוון שרוצים, וזה לא משנה לגמרי איזה כחול השתמשתם. אז אני לוקחת כחול קצת יותר כהה.
מרבבת לתוכו שחור, ואז מניחה את הצבע שנייה בצד, ושוב פעם מרטיבה את הדף שלי, כי כל פעם זה מה שנעשה עכשיו. בשמיים אנחנו נרטיב את השמיים שלנו, ואז נצבע אותם. אוקיי, אז אני בעצם מרטיבה את זה ושמה לב שזה רטוב בצורה ממש חלקה ואחידה, שלא יהיה לי פתאום אזורים מאוד מאוד רטובים ואזורים פחות רטובים, והפעם אני עושה צורה שונה לגמרי לעננים. הצבע שלי גם יותר כהה, הוא כאילו קצת יותר מרוכז מהצבע הקודם שהיה לנו, ואני בעצם יוצרת פה שני עננים מרכזיים בציור, או שני עננים קצת יותר גדולים. הם אלכסוניים כאלה, אז פשוט שימו לב איך שאני עושה את זה, כי זה כאילו קצת מסובך להגיד את זה במילים. ראינו שאני קודם מניחה צבע קצת כהה, ואז טיפה מדללת אותו לתוך המים. וזהו, כאילו, רק שימו לב גם לצורה שאתם עושים את העננים, כי זה די קריטי, אבל אנחנו גם נשפר את זה גם עם הנייר מגבת, וגם אני אוסיף עוד כהים, ותמיד אפשר עדיין לשחק עם זה, כל עוד זה רטוב. אז אתם כן צריכים קצת למהר כשאתם עושים את זה, בקטע שכאילו, אם אתם לא מרוצים מהתוצאה, כל עוד זה רטוב אפשר לשחק עם זה. אבל בקיצור, לא לפחד יותר מדי. ברגע שהם מפחדים כשעושים שמיים, זה לא יוצא יפה. טוב, עכשיו, כשזה עוד לא התייבש, מה שעשיתי, שמתי צבע יותר מרוכז מאותו צבע. יותר מרוכז זה אומר שהוא מורבב עם פחות מים, יותר צבע לעומת מים. ובגלל שהדף שלי עדיין רטוב, אתם רואים, זה עדיין מתפשט לי לתוך הצבע. אז כל האזור שהוא בעצם האזור היותר תחתון של הענן, יהיה יותר כהה ודרמטי, ולאט לאט הוא מתפשט לתוך הצבע הלבן, אוקיי? אימא לזה, כבר נראה יפה, אני ממש ממש אוהבת את זה. עכשיו, מה שאני עושה זה, עוד פעם, לוקחת את הנייר מגבת שלי, מקפלת אותו קצת, ואיתו אני סופגת, אבל רק את האזורים העליונים של העננים שלי. אפילו שכבר סוג של יצרתי צורה, אבל אני רוצה שפה יהיה צורה יותר חדה, שזה יראה כאילו הענן הלבן הוא מעל הצבע שמתחתיו, אוקיי? וזה מה שזה יוצר. בלי הנייר מגבת בעצם זה לא היה, זה נראה כאילו אזור אחד של צבע בעצם, זה לא נראה שיש פה שכבות. אוקיי, ועוד פעם, אחרי שאני עשיתי עם הנייר מגבת את הספיגה הזאת, אני בודקת אם אני אוהבת את זה, ואם אני צריכה לדלל עוד קצת, ואם אני צריכה להוסיף עוד קצת צבע, אבל שוב פעם, אני מזכירה לכם לא להשתגע על זה מדי, כדי שזה לא יערס לנו בסוף. טוב, והפעם אנחנו די משחקים כל הזמן עם אותם צבעים. אז אני שוב פעם מרכיבה לי ירוק, ומערבבת אותו עם חום. אני תמיד מתחילה עם הירוק הקהה כזה, ולאט לאט, כאילו תחילת הציור שלי או הנוף למטה יהיה ירוק קהה, ולאט לאט אני כאילו מבהירה אותו עם צבע קצת יותר בהיר. אז אני שוב פעם פשוט צובעת. עכשיו, אני לא מרטיבה קודם את הדף, כמו בשמיים. טוב, ראינו את זה גם בציור הקודם, אבל אני אומרת את זה עוד פעם, בגלל שפה אני עובדת בטכניקה אחרת, שהיא נקראת רטוב על יבש, כאילו שהצבע הרטוב הוא צבוע על דף יבש בעצם. זה נותן פשוט אפקט שונה. אוקיי, ואז אני עוברת לירוק היותר בהיר, שאותו עשיתי גם, יש לי ירוק יותר בהיר בפלטה, ועם קצת צהוב הרבבתי. עכשיו, אם אין לכם את הירוק הבהיר, שוב פעם, אפשר פשוט להרבב ירוק, את הירוק שיש לכם עם צהוב, אוקיי? טוב, אני שוב פעם מערבבת צבע ירוק יותר כהה, ואיך אני עושה את זה? אני מוסיפה לו את החום, והוספתי לו טיפה טיפה גם כחול, בגלל שרציתי לחבר קצת בין השמיים לנוף. וזהו, ואז עם זה אני יוצרת כמה שיחים. פה בציור לא יהיה לנו ממש עצים, יהיה לנו יותר כאלה שיחים. בשביל שזה יהיה עניין, אז אני עושה צד אחד שנראה קצת יותר גדול, וצד אחד עם שיחים קצת יותר קטנים. עכשיו אני עוברת למכחול קצת יותר דק, סופגת את הצבע שנכנס לי קצת בעצם לירוק הבהיר, בגלל שהירוק הבהיר שלי עדיין היה רטוב, קצת מהירוק הכהה זלג לתוכו, ועם המכחול הדק יותר אני גם מוסיפה כמו עלים כאלה שקצת יבלטו החוצה מהענפים שלי, מהשיחים שלי, בשביל שזה ייצור יותר עניין, שזה יראה יותר טוב. והנה איזה ציור מהמם יצא לנו גם הפעם. אני מתה על זה שזה גם סט כזה, כי זה נראה כזה טוב. אוקיי, אז בואו נתחיל את הציור הבא שלנו. ושוב פעם אנחנו מתחילים כמובן עם להרטיב את הדף. עכשיו שימו לב שאני מרטיבה והמים שלי די מלוכלכים כבר מהירוק ומכל הצבעים שצבענו, אבל הפעם בדרך כלל בציורים שאני מרטיבה את הציור אני משתמשת במים נקיים, הפעם לא אכפת לי כי אני רוצה שהשמיים שלי לא יהיו יותר מדי בוהקים, אני רוצה שהם יהיו קצת יותר קיים כאלה. טוב, הפעם אני מערבבת צבע קצת שונה לשמיים, אז אני מתחילה עם הכחול שהשתמשתי בו קודם, אבל מוסיפה לתוכו קצת טורקיז וקצת שחור. אני רוצה שיהיה לו טיפה גוון טורקיזי,
אבל בקיצור, לא ממש טורקיז, אני כן נותנת לו את השחור שיהיה קצת יותר כהה. והפעם הצבע שלי אפילו יותר מרוכז מהפעם הקודמת. ואני מתחילה עם העננים. אז אני שמה אותם הפעם בצורה ממש ממש שונה, אז פשוט שימו לב איך אני עושה את זה. רק תמיד כשאני צובעת העננים, אז אני מאוד מקפידה לשים לב שאני שמה את הצבע בצורה שאני רוצה שזה יצא. ולא סתם לשים צבע. אז העניין הוא שבעצם יהיה לנו ענן די גדול לבן, וכל השאר יהיה צבע כזה של שמיים. אז אני התחלתי עם לשים את הגבול העליון שלו, ואז גם צבעתי את החלק התחתון, ואני כמובן מדללת אותו לתוך הלבן עם מים שיש לי במכחול. אוקיי? אני כאילו פשוט שוטפת את הצבע מהמכחול ומדללת את זה עם מים. עכשיו, גם בגבול שלו העליון בעצם של הענן, אני סוג של סופגת קצת את הצבע עם מכחול יבש, ויוצרת איזשהו גבול שנראה קצת אחר. אוקיי? וזהו, הפעם זה בעצם השמיים שלנו, אנחנו לא נוגעים בהם יותר, ולא עבדנו עם הנייר מגבת. רציתי להראות לכם עוד שיטה של צביעה של עננים. אז אני שוב פעם יצרתי את הירוק הכהה שלנו עם חום, התחלתי מהכהה למטה, ואז אני יוצרת את הצבע הבהיר יותר, שזה ירוק עם צהוב, אם יש לכם ירוק בהיר מעולה, ומתחילה לצבוע. די אותו עיקרון כל הזמן, וזה גם מה שכיף בציורים האלה, כי את פשוט נהיית יותר ויותר טובה בכל ציור שאת עושה, בגלל שאנחנו די עובדות על אותו עיקרון. אז אני מיליתי את השטח מכהה יותר לבהיר, ועכשיו אני עוד פעם רוצה להרכיב לי ירוק יותר כהה, ומדגישה את הכהה שיש לי בקדמת הציור, כי זה יותר נותן יותר דרמה קצת, וזה נראה יותר טוב. אני שוב פעם עם הירוק, שרבבנו עם קצת כחול, אם אין לכם אותו, אתם פשוט יכולות ליצור אותו שוב. אני נותנת את הערים הרחוקים. הפעם אני עושה אותם די דקים, כי הולך להיות לי עץ יותר מרכזי כזה, ואני לא רוצה שהם יתפסו פה את העין יותר מדי. ואז אני יוצרת את הירוק הכהה שלי שוב, אבל ממש ממש מרוכז, ומתחילה ליצור צורה של עץ. עכשיו, אנחנו עושים עץ בלי גזע, לא רואים את הגזע שלו. הוא פשוט עץ די גדול, אבל כמובן לשים לב שלא עושים אותו גדול מדי, שלא יערוס לנו פה את כל הציור. ואני מתחילה עם המכחול היותר גדול ועוברת לקטן בשביל לתת קצת יותר טקסטורה של עלים. אז אני גם קצת יוצאת מהצורה שעשיתי עם כאילו תפיפות כאלה שזה יראה קצת כמו עלים. וגם מה שאני עושה זה אני יוצרת עכשיו ירוק עוד יותר מרוכז, עוד יותר כהה. ואיתו אני אשים בצד אחד של העץ תפיפות כאלה של צבע יותר כהה, שזה נותן קצת אלמנט יותר שזה יראה יותר עלים כזה. וגם תמיד בעץ יש לנו אזור יותר בהיר ואזור יותר כהה. ואז בצד השני שלו אני יוצרת צבע בהיר יותר. ועם הצבע הבהיר יותר מה שאני עושה זה פשוט שמה תפיפות בצד השני. ואז זה נותן לי כזה מעבר ממש יפה מהכהה לבהיר. אז זהו, זה הציורים שלנו. אני ממש ממש אוהבת אותם. ואיזה כיף, אני ממש רוצה לראות את הציורים שלכם. תכתבו לי בתגובות איך היה לכם הסרטון הזה. ואני ממש ממש אשמח אם תרשמו לערוץ שלי, מאוד יעזור לי להכין לכם עוד ועוד סרטונים כל שבוע. שימו לכם גם את הפעמון כדי שתקבלו את ההתראות כל פעם שאני מעלה סרטון. ביי!